זה מאפה שבין משהו כמו 200 שנה. המקור שלו למעשה הוא מהונגריה. השם המקורי שלו זה קורטוש-קולאש. קורטוש-קולאש בעברית זה חלת שופר. בחגים בדרך כלל כל בודפשט, כל בודפשט מלאה, כל הונגריה מלאה ברחובות, אנשים באים מהכפרים ועושים את זה ברחובות ומוכרים את זה. אני ראיתי את זה, אני הייתי בטיול שורשים, מה לעשות, אני חצי הונגרי. אנשים פה אף פעם לא ראו עוגה שהיא חלולה. קודם כל, צורת העשייה שלה, הצורה שלה היא שונה, זה לא עוד עוגה שמכניסים לתנור רגיל ואופים את זה, זה בצק מיוחד, זה בצק מאוד עשיר. עשיר בחומרים טובים, עשיר בחמאה. יש לנו 14 סניפים בארץ, היום יש לנו בתל אביב 4 סניפים, יש לנו בכפר סבא, כמובן פה ברעננה, ראשון, בקריות, ראש העין, בפתח תקווה. בשנה הזאת יפתחו עוד 5 סניפים ברחבי הארץ. יש לנו גם בחול, יש לנו בלוס אנג'לס, התחלנו שמה. והשנה הזאת אני מאמין שיהיה גם בקפריסין, ברצלונה וכמה מקומות בארצות הברית. 40 שנה בתחום של ההוגות, עוסק אך ורק בזה וזו האהבה שלי. אנשים נחשפו למוצר הזה קיורטוש, נחשפו לשאר ההוגות שלנו, כי יש לנו הוגות באמת ייחודיות, עם חומרים טבעיים. יש לנו מגוון, יש לנו בערך 300 סוגי מוצרים. יש לנו הוגיות, יש לנו הוגות שמרים טובות, יש לנו הוגות קרושות, הוגות מוס, פיים. יש את הפלרינה, שזה דבר חדש שהכנסנו מאיטליה. עשתה גם כן עלייה ועלייה, איך אומרים, יפה מאוד. אני רואה את האנשים אוכלים ונהנים, וזה עושה לי את השמחת חיים שלי. גם בבית כשאני מבשל ואני מבשל טוב, בדרך כלל שיש לי אורחים, כולם יושבים, אני עומד בצד, מסתכל שהם אוכלים ונהנים, וזה מה שעושה לי את זה.